אני ברגרסיה, גיליתי שנכון מה שאמרו לי עליך. ב-48 שעות רציתי לשלוח 10 הודעות, אבל מחקתי באמצע, אני לא בטוב. ביטלתי תוכניות ואתה לא פה, כי אתה כל היום בחוץ כאילו אין לך בית. תגיד לי מה אתה זכית בלוטו. מה אתה אומר על לבוא אליי פעם אחרונה ודי? מה אתה אומר על לבוא מחר? אפשר גם מאוחר, זה לא גדול עליי. אצלו בדירה זו לא אובססיה, אבל יכול להיות שבא לי עליך. מיציתי את הקטע של הודעות בשעות לא שעות. בוא נחתור לפואנטה, עמוד שלי קרבי, אז אל תנסה להילחם בי. ושמעתי שחזרת לעיר לסופש, אז אפשר לארגן איזה דרבי. מה אתה אומר על לבוא אליי פעם אחרונה ודי? מה אתה אומר על לבוא מחר? אפשר גם מאוחר, זה לא גדול עליי. אצלו בדירה כשאני לבד לא בא לי על אף אחד. הבנתי את השיטה, אבל בכיתי כל הדרך חזרה.